יום חלום, כתבה ריקי זקן. השמש יצאה, חייכה, שאלה, מה שלומך? אמרתי, שלום, עניתי חלום, היום חלמתי חלום. השמש יצאה, ביקשה, ספר, מה קרה בחלומך חבר? סיפרתי לשמש, בלי להחסיר דבר, בחלומי היה חילזון, ולי הוא אמר. השמש טובה ומחייכת, גש אליה, הקשב, מה היא מספרת? השמש שמחה, ואני, בין קרניים, הלכתי לאיבוד. הלכתי, הלכתי, חילזון פגשתי. שאל החילזון, איך עבר היום? האם הקשבתי לשמש? ואם כן, מה היא מספרת? החילזון שאל, איך עבר היום? עניתי, חלום, היום, חלמתי, חלום. חילזון ורוח, כתבה ריקי זקן. התעורר לו חילזון, הרוח לא נתנה לישון, באה לנשוב בכל כוחה, דווקא כשחילזון ביקש מנוחה. באה הרוח לזמר דווקא כאן ולא במקום אחר, וחילזון התעורר, והוא יצא אל הרוח לשאול לשלומה, למה קמה, ואולי התבלבלה. מבקש חילזון מהרוח בנעימות, לא עכשיו, כי הוא מת מעייפות. חילזון רוצה לישון, ורוח באה בססון, הביאה אמא מחול ומעט שערת חול, ודפקה חזק על דלת ביתו של חילזון, שממש בדיוק רצה לנוח ובפעם אחרת לשחק עם הרוח. רוח באה בססון עם בלון ועפיפון, מנפנפת בחלון, וחילזון עוטף עצמו בשמיכה, מציץ ברוח השמיכה. שבשבת מסתובבת, חלש ומהר, חילזון עוצם עיניים, בקונחייה מסתתר. הרוח שורקת שיר מוכר, ליל מנוחה חילזון יקר, ונושבת למחר. אבא יקר, כתבה ריקי זקן. אבא הבית, גשם דקיק בחלון יורד, ואתה אבא שמח, אמרתי הבית בגשם הדקיק בחלון,
ובו שיר איתי את שיר אחי לבן. אתה אבא שמח, נספור חלזונות עד 100, ואומר, אבא שלי יקר, זה לא נורא שקר, בוא נתקרב אל החלון, התעורר אחי לבן. והראה את החיוך שלך, והביט באבא צוחק, והראה לך איך אני יודע לחבק. ואומר, אבא שלי יקר, זה לא נורא שקר, אבט, הגשם דקיק, נביט בגשם עד שיפסיק, והראה לך איך אני יודע להצחיק. הנה אני, גם אני חילזון, ואבא אומר שאני חילזון מתוק, ואבא מראה לי איך הוא יודע לצחוק. הגשם דקיק בחלון, ואני החילזון שכעת צריך לישון. אבא שלי יקר, לא נורא שקר, הלילה נהדר. ואבא מראה לי כוכב וירח, ואבא מראה לי שהוא אבא שמח, ואיך הוא יודע לנשק על המצח. הוא מבטיח לי, מחר נספור חלזונות עד 101. חילזון וחיפושית, כתבה ריקי זקן. חילזון וחיפושית הכירו בין ברושים, הוא מתח משושב, אמר שלום חיפושית, מה המצב? החיפושית נרגשת, כנפיים אדומות פורסת, נעים מאוד חילזון, אומרת. נחמד בין הברושים, חילזון וחיפושית שם, מטיילים. דקרן שמש, אותה מובילה, תמיד אל קו, ההתחלה. שולי, שבלולי, כתבה ריקי זקן. שולי, שבלולי, יושב על חצב, מבשר בואו של סתיו. השמש לו שלום שולחת, טיפה על קצה אפו צונחת, ומשמחת. ומשמחת. שולי שבלולי מתעורר, את הסתיו הוא מבשר לכל חבר. שולי שבלולי עושה מסיבה, הוא מזמין כל מי שבא. גם ענן אורח, טיפות דקיקות שלח, ומשמח, ומשמח. שולי שבלולי בשדה, מן הרוח מתחבא ושוב יוצא. רוח באה, מתופפת
בקצב אחר. שולי שבלולי את הסתיו בשירה מבשר.